אנו מתחילים קאטה. COVID-19 Qigong Preventions. כשאני נמצאת בחלל, בספייס שהוא יחסית מקביל אותי, אך לא את התנועה שלי, אני בודקת את מידת היכולת שלי לנוע, לזוז במרחב. הוראה שהיד שלי די טובה, שהסיבוב שלי מספיק נשימה מהבטן, אבדומינלית, יחד, בד בבד ומקביל עם התנועה. צ'יקונג של הריפוי.
אנו מביטים על קצות אצבעות הרגליים, כף היד, היכן אנו נמצאים, באיזה מקום, האם יש מסביב אור וחושך. אנו מיישרים את הגב ומסתכלים קדימה בלבד. ומניחים לנשימה. ומסיימים ישר עם הגב קדימה, מבט מלפנים, מסתכל קדימה, מסתכלת קדימה. עם המסכה בהחלט אפשרי לבצע את ה-Healing Sounds של הנשימה הבטנית, אבדומינלית. היא לא בהכרח בטנית, היא אבדומינל, מהמילה של אזור הרקות, שאזור שאנו מאקלים את המזונות שלנו, שאזור שאנו מאקלים את הרגשות שלנו, מעלים כלפי מעלה את המשקעים שנותרים ומתחילים לאבד אותם תוך כדי חוכמה ותבונה ובינה. בתנועה רכה, תנועה שניתן לבצע בכל גיל, בכל מקום. ואנו מסיימים בשקט הפנימי. שאנו לא נשמעים שום רעש פנימי, שום רעש בפני, שאין כל מיני רעשים שהבטן עושה. מקשיבים במידה וישנם רעשים. ההתעמלות הזאת צורחת כ-10-15 דקות. תוך כדי הנחיה בלבד, אך תוך כדי הנחיה בלבד וביחד עם המנחה, מנחה. אני מתחילה את החוג בחיפה. נווה שענן. בסטודיו מאצלי יש מקום מרווח למספר קטן של תלמידים, אך בחוץ, בחצר, יש מקום לימוד ליותר. בבקשה, נא להגיע עם תווים ירוקים בלבד ובכיף, ובששון לבצע את האימון.